מתחם פיזי לצורך העניין, ייכנסו עובדי קבלן של הפייננס, ולהם אני בעצם רוצה להגדיר ברודקאסט דומיין אחר לגמרי. אז איך אני מגדיר ברודקאסט דומיין על אותו אינטרפייס? אני מגדיר וילן, אני מגדיר וירטואלן. איך אני עושה את זה? נכנס לקריאייט ניו, אינטרפייס, וילן, יש פה טייפים שונים, אנחנו נעבור עליהם בהמשך, אבל הטייפ שעושים לו הכי הרבה שימוש כמובן זה וילן. נקרא לוילן הזה לצורך העניין וילן 100. מבחינת האליאס, נגדיר אותו כפייננס אאוטסורס. מבחינת האינטרפייס, הוא משוייך לפורט 3, לפורט של הפייננס. הווילן ID יהיה אותו וילן ID שהגדרנו פה. 100. עכשיו, מאחר ואנחנו רוצים שהם יהיו בברודקאסט דומיין אחר, בגלל שהם בווילן אחר, אז נגדיר להם גם וילן אחר. נגדיר להם 10.01. 10.01.1. /24. זה מבחינתנו הגייטווי שלהם. DHCP server, אני מגדיר אינטרפייס ככל אינטרפייס. וילן זה LAN. הוא פשוט LAN וירטואלי שרוכב על LAN קיים, על אינטרפייס קיים. מגדיר לו DHCP server, מגדיר לו access management, מגדיר לו כל device detection. אחרי שהגדרתי את הוילן הזה, אם תסתכלו על האינטרפייס של הפייננס, אתם תראו שיש לי את הפלוס. הפלוס הזה אומר שבעצם תחת הפייננס הזה, תחת האינטרפייס המרכזי הראשי הזה, יש לי פה בעצם וילן. הוילן הזה הוא וילן שמשוייך לי ברמת אאוטסורס אמפלואיז. זה וילן 100, הסוויץ' ידע לזהות אותו באמצעות הטאגינג שלו. מה אני עושה? אני עכשיו בונה פוליסי יהודי לעובדי קבלן שנמצאים בעצם בחטיבת הפייננס, אבל הם קיבלו ברודקאסט דומיין משלהם. אז אם אני ניגש ל-IPv4 פוליסי, בואו נמחוק את זה רגע. ובואו נגדיר פוליסי חדש. זה ל-Finance Outsource Employee. מה ה-Incoming Interface? הווילן. הווילן עצמו. ה-Outgoing, אותו Outgoing, ה-1-1. Source, מבחינתי All, זה לא משנה. כל מי שקיבל כתובת IP, אנחנו עוד לא נכנסים, אנחנו ניכנס יותר מאוחר למכונות, ואיך אנחנו מגדירים ישויות ספציפיות בתוך הסאבנט, ואיך אנחנו מגדירים סרוויסים ספציפיים, אל תדאגו. מבחינת הדסטיניישן, אני יכול כמובן לחסום אותם, מבחינתי שיצאו לכל מקום. מה שלי חשוב, אחד, אני יכול להגדיר להם שעות מסוימות, אני כרגע אשים את זה ב-Always, תכף אנחנו נסתכל איך מגדירים סקיידולינג ספציפי, ומבחינת הסרוויסים שהם מורשים להם, פה אני יכול להגדיר מה שאני רוצה, אני יכול להגדיר FTP, אני יכול להגדיר הכל. לצורך העניין נגדיר FTP כי זה פופולרי עכשיו. ורק לזה אני נותן להם בעצם אקספט. כמובן שאני דבר שאולי הכי חשוב, שלא תשכחו אף פעם, לוג. לעשות לוג לא רק לסקיוריטי איבנט, לעשות לוג לכל האיבנטים עצמם. מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שתעשו רק לסקיוריטי איבנט, אתם תגלו שהם יכולים לעשות הרבה מאוד דברים,